אז היי לכולם, ברוכה לשבת לעוד סרטון. אז היום אני עושה איתכם סרטון של מה לקנות ל-BFF שלך ביום האהבה. וכן, כשאני אומרת BFF אני מתכוונת לחברה הכי טובה שלך. רוב הזמן, את יום האהבה אנחנו בוחרות לבלות עם החבר שלנו, עם הבעל שלנו, עם הבן זוג שלנו, או בת הזוג שלנו. השנה אני לא יודעת מה יש לי, אבל השנה הספציפית אמרתי את מי טוב, יש את ט"ו באב והכל. ומה שפשוט החזיר אותי אחורה, לתקופה שבה הייתי קטנה יותר, ולא היה לי חבר, וכל יום האהבה הייתי מבלה עם החברות הכי טובות שלי. היינו יוצאות, היינו נהנות, היינו ביחד באותו היום, היינו יושבות אצל מישהי רואה של סרטים מגניבים ואוכלות ומזמינות פיצה ובאמת מבלות ביחד. אני מתארת לעצמי את בגלל שאני כל הזמן עסוקה עם העבודה. אין לי את כדי ככה זמן לבלות עם חברות שלי ויש לי כל כך הרבה חברות ואני מתגעגעת לכולם. החלטתי שאת הסרטון של יום האהבה אני מקדישה לחברות שלי ואני בעצם עושה לכם סרטון של מה לקנות ל-BFF שלך ליום האהבה. את הקשת קניתי ב-Forever 21 לפני יחסית הרבה זמן, אני חושבת שכבר ראיתם אותה ורשום עליה best babe, זה איך שאתם יכולות לראות, ואמרתי כזה, זה היה סרטון בשביל לבוש את הקשת הזאת, best babes. אז המתנה הראשונה שאני יכולה להמליץ עליה, וזה סוגי המתנות שאני אישית הכי אוהבת לקנות לאנשים ולחברות, ובאופן כללי, כי זה משהו שהוא כזה, יש בו הכל, וזה בעצם מארזים. יש לי פה את המארז לדוגמה של ספרינג, שלא רואים בגלל האור, הנה ככה, של ספרינג, שהוא דווקא ממש ממש נחמד, המארזים שלהם מאוד נוחים לכיס, אבל בסופו של דבר, כן, כיף לקבל אותם. בגלל מוצרים שיש בפנים. אז במארז הזה של הניחוח פיץ' דילייט יש לנו בעצם שלושה מוצרים. יש לנו פה נר, יש בוסם ויש בעצם קרם ידיים. מארזים כאלה זה משהו ש... אוי, ממש כיף לקבל. אני יודעת שאני אישית שאני קונה מתנה למישהו, אני כן דווקא מחפשת ופונה למארזים האלה, במיוחד אם זה חברת שהיא חברה שמתעסקת בטיפוח, בגלל שזה באמת נותן לנו אופציה לפנק את הבן אדם בכמות כסף שהיא הגיונית בסופו של דבר, אבל גם בצורה כזאת שהיא מפנקת את הבן אדם שאנחנו נותנים לו. אני יודעת ששלושה מוצרים מספרינג זה אומר שזה מארז מפנק במיוחד. אני חושבת שזה דווקא זה יכול להיות מארז מאוד מאוד מגניב. אם אתם רוצות לפנק את חברה שלכם ואתם לא יודעות באמת לאיזה כיוון היא פונה, אם היא אוהבת יותר טיפוח או שהיא אוהבת רוצה יותר משהו יותר לבית. אז אם אתם פה זאת אומרת שאתם אוהבות טיפור, ואם אתם אוהבות טיפור זאת אומרת שחברות שלכם כל הזמן שואלות אתכם מה אני קונה, איזה מייקאפ אני קונה, איזה סטליות אני קונה, איזה שפתון טוב, מה טוב, תגידי לי מה לקנות, בואי איתי לקנות מייקאפ, בואי איתי לזה. אני מתארת לעצמי שזה מה שקורה לכם, כי אני יודעת שאני חברות שלי כל הזמן באות אליי בקשר לשאלות על איפור, מה כדאי, מה מומלץ. אם אתם כבר באמת מתעסקות באיפור ואתם באמת אוהבות את זה, אז זה גם דרך מעולה לפנק את חברות שלכם. אז יש לי דווקא פה שתי המלצות בכל מה שקשור לאיפור. הדבר הראשון שאני רוצה דווקא להמליץ עליו זאת פלטה, וזאת הפלטת היהלומים של אופרה. אם אתם מכירות את הערוץ שלי, אתם יודעות שאני חופרת על הפלטה הזאת בלי סוף, ואני ממליצה עליה בכל אופציה שיש לי, כי הפלטה הזאת מהממת. הפלטה הזאת באמת עם חברות שלכם אוהבות צלליות, זאת אחלה של מתנה. הפלטה הזאת מתומחרת באזור ה-160 שקלים, משהו כזה, לפחות במחיר הזה אני רכשתי אותה, והיא מעולה, יש לה גוונים שימרים, ובאמת, עם חברות שלכם אוהבות איפור, אוהבות להתעסק עם צלליות, זאת פלטה שלדעתי האישית, כל מכורת איפור רק תואב, הצלליות איכותיות בטירוף, הן טובות, הן נינוחות, הן פיגמנטיות ברמה מטורפת, וזאת פלטה מעולה. המתנה הבאה למכורת איפור, זה דווקא מעיל מקיאז' ויש לי פה את ההטבה בפלאפון, כי קלטתי את זה בפייסבוק, אז פשוט בחרתי שניים מהמוצרים שכבר יש לי. איל מקיאז' בעצם לכבוד יום האהבה, היא יוצאת במבצע שווה כמו שהיא עושה בכל שנה, בכל יום האהבה, ט"ו באב, ראש השנה, פסח, כל החגים הם בעצם תמיד יוצאים במבצעים ממש ממש שווים. השנה היא בעצם עושה מבצע של שלוש זוגות מנסחים במחיר אחד ב-130 שקלים, זאת אומרת שהם עושים שלושה מבצעים על כל מיני מוצרים שלהם ב-130 שקלים. מוצרים שלהם מאוד מאוד טובים, מאוד מאוד איכותיים, אתם יודעות שאני מאוד אוהבת את הרשת הזאת, באמת יש שם מוצרים מקצועיים וממש ממש טובים, ומתוך כל שלושת המבצעים שהיו פה בחרתי דווקא להראות לכם מבצע אחד. יש פה מבצע של שפתון אינפיניטי ועיפרון שפתיים ב-130 שקלים במקום ב-228 שקלים. נכנסתי קצת לאוסף האיפור שלי והוצאתי לכם שתי המלצות מאוד מאוד טובות, מה שאתם יכולות להיות. באמת בחרתי דווקא על האדום בגלל שזה כאילו ט"ו באב וזה יום אהבה והכל, זה דווקא יכול להיות ממש מגניב. ויש פה את העיפרון שפתיים האדום שהוא איתי כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה,
ארוכה, מי שעוד מתקופת הבלוג איתי אני חושבת, יכולה עוד לזהות את העיפרון הזה, אני איתו הרבה זמן כבר. זה פשוט עיפרון אדום קר, שמתאים לכל אחד. כל פעם שאני משתמשת בשפתון אדום שהוא לא שפתון נוזלי, אני משתמשת בו לתחימה, כי הוא באמת האדום המושלם, האדום המאוד מאוד קר, שאני אישית מאוד מאוד אוהבת. ולצד העיפרון הזה אפשר לקחת גם שפתון נוזלי, שאגב, זה אם אני לא טועה, עולה באזור ה-94 שקלים, משהו כזה, וזה עולה 120 שקלים, אז כבר ב-130 אתם מקבלות, אתם יכולות לקנות לחברה שלכם צמד חמד, כמובן לא להשתמש ביחד, אבל עדיין כיף לקבל את שני המוצרים. הגוון הנוזלי שבחרתי להראות לכם, זה דווקא השפתון הנוזלי שלהם, אני מתה על השפתונים הנוזליים שלהם, השפתונים הנוזליים שלהם מעולים, השפתונים הנוזליים שלהם, זה אני, ואני כל הזמן אומרת את זה, ואני אגיד את זה עד שאנשים יזכרו, השפתונים הנוזליים של איל מקיאז' זה אותה הפורמולה מהשפתונים הנוזליים של ספורה, אז אם אי פעם רציתם לנסות את השפתונים הנוזליים של ספורה, אתם לא צריכות ללכת רחוק, יש לכם את זה, וגם הפוך, אם אתם ליד ספורה ואתם מתגוררות בחו"ל, ואתם רוצות לנסות את הפורמולה, אתם יכולות לקנות את ספורה. ככה השפתון נראה, הוא פשוט אדום, מט, מהמם, יפהפה, אני מתה על הפורמולה שלהם, אני מתה על הפורמולה של העיפרון הזה, אני מאוד אוהבת את שני המוצרים האלה, כמובן שלא ביחד, אבל לחוד אני מאוד מאוד אוהבת אותם, אז זאת היא אחלה של אופציה. אז החברה הבאה שאני רוצה לדבר אתכם, זה בעצם לוקסיטן. לוקסיטן זאת חברת טיפוח יוקרתית, שכיף לקבל וכיף לתת, וזה באמת, זה משהו שבאמת לי אישית אומר פינוק, כשאני מקבלת מוצרים שלהם, ולכבוד יום אהבה לוקסיטן בעצם יצאו במבצע מאוד מאוד מגניב, כל מי שבעצם קונה ב-200 שקלים ומעלה מקבלת נר מתנה, בניחוח של פחים לבנים, נר מאוד מאוד מגניב, עדיין לא ניסיתי את הנרות של לוקסיטן, אבל אני יודעת שכל הזמן זה נרות שכולם כל הזמן ממליצות עליהם, מיריה ממליצה עליהם, לירון ממליצה עליהם, ובאמת זה אחלה זמן לנסות, למרות שקיץ וחם והכל, אבל עדיין אתם יודעות, יש משהו מאוד רומנטי בנרות, כל מי שקונה בעצם ב-200 שקלים ומעלה יכולה לקבל נר מתנה על ההזמנה שלה, ואמרתי שאם אני כבר מדברת על לוקסיטן, ואם אני כבר אומרת לכם שיש מבצע ב-200 שקלים, אז למה כבר לא להמליץ לכם על משהו? אז בגלל שאנחנו פה ערוץ של יופי, אז אמרתי שאני דווקא אמליץ על מוצר שאני אישית מאוד מאוד אוהבת, ואתם יודעות שאני מתה על המוצר הזה. הוא באמת חדש, עדיין לא התחלתי להשתמש בו, אבל כבר סיימתי בעבר אחד כזה, וזה בעצם השמן ניקוי לפנים, כמובן עם חברה שלכם, עם בחורה שמתעסקת בטיפוח, ולמרות שאפילו לא מתעסקת בטיפוח, אני חושבת שזה דווקא מאוד שווה לתת מתנה. הוא מתומחר, אני חושבת, בסביבות ה-120 שקלים, משהו כזה, אז, אבל זאת עדיין מתנה מאוד מאוד שווה, אני חושבת, למי שבאמת אוהבת טיפוח. אם החברה שלכם לא אוהבת טיפוח, ואתם רוצות באמת לפנק אותה במשהו יותר לגוף, ומשהו שאפשר להתמרח איתו, יש פה שני מוצרים מאוד מגניבים. הסדרה החדשה שהם השיקו, בעצם סדרה לכבוד הקסומה של הפרובנס, וזה בעצם סוג של סדרה של קרם גוף, קרם ידיים ובוסם, שמדברים על השעה הקסומה הזאת, ועל הניחוחות ועל הצבעים של השעה הזאת. אז אם אתם רוצות משהו שהוא קצת יותר מפנק, וקצת הרבה יותר דברים כדי לראות באמת מגוון רחב יותר, אתם יכולות בעצם לרכוש את הסדרה הזאת. הקרם גוף עולה באזור ה-140 שקלים, הקרם ידיים באזור ה-50 שקלים, יש לכם עוד אפשרות להוסיף סבון ובוסם אם אתם רוצות, זה לא נמכר במארז או משהו כזה, אבל זה כן מוצרים שנמכרים בנפרד, שבאמת אפשר להגיע ככה עד ל-200 שקלים ואפילו לעבור איתם, ואז לקבל את הנר, ובאמת אתם יכולות לבנות לחברה שלכם איזשהו מארז מאוד מאוד מגניב. אם אתם רוצות משהו שהוא קצת יותר נגיש, יש לכם גם אופציה עם המוצרים של ללין. בעצם ללין, לכבוד היום אהבה, השיקה סדרה מאוד מהממת ומאוד glamorous like כזאת. תראו איזה יפה זה. איזה יפה זה. זה בעצם מיסט לגוף בניחוח של ויילט אמבר, ויש בו נצנצים, אני לא בטוחה אפילו שהמצלמה יכולה לקלוט את זה, אבל יש בפנים נצנצים, והשיקה בעצם את הסדרה המיוחדת הזאת לכבוד טובעה ולכבוד יום אהבה, שזה ממש מגניב, ללין עושה את זה כל שנה וכל חג וכל יום אהבה. ואם אתם באמת רוצות לפנק את חברה שלכם, אבל אתם לא רוצות אובר להשקיע, או שאתם עם תקציב מסוים, אני חושבת שאם היא תקבל חבילה כזאת, זה דווקא יכול להיות ממש ממש מגניב, כי זה גם נראה מאוד, כאילו, זה נראה מאוד יוקרתי. זו אופציה נוספת שיש לי בעצם לדבר עליה, היא אין לי משהו להראות לכם, אבל תחשבו שנייה על הרעיון, איזה מגניב ואיזה חמוד זה יכול להיות. חברה שלכם אוהבת איפור, ומתעסקת באיפור, ואם אני יודעת שאתם מתעסקות באיפור כי אתם פה, וזה כנראה, כמו שאמרתי, חברות שלכם כנראה שואלות אתכם דברים, תחשבו על כמה דברים שאתם ממש רוצות שחברות שלכם ינסו, ושהם בתקציב של המתנה שלכם, ופשוט תשלחו אותם הביתה. תיכנסו לאתר, למשל, כמו גילטי, או כל
אתר אינטרנט אחר שבאמת עושה משלוחים בצורה מהירה, תזמינו להם את כמה דברים האלה שאתם רוצות לפנק אותם ופשוט תשלחו להם. אתם תמיד יכולות לבקש מהאתר שירשום איזה איגרת ברכה או שיוציא את המחיר של הקבלה כדי שהם לא יראו את המוצרים, וככה הם יכולות פשוט לקבל מארז איפור קטנטן כזה הביתה עם שליח, וזה יכול להיות הכי מגניב והכי מתוק שיש. אז בגלל שאנחנו מדברות פה על יום אהבה ובגלל שכל כך דיברתי לחברות שלי, אז אני רוצה גם לפנק אתכן, שמבחינתי אתם חברות שלי לכל דבר. אני מתה לכם, אני אומרת לכם את זה כל פעם, גם כשאתם פוגשות אותי ברחוב ופתאום אני מתחילה לקפוץ כמו ילדה קטנה. אני מתה לכם, תודה לכם, אתם באמת נהדרות ואין עליכם. אז החלטתי שאני רוצה לפנק שתיים ממכם בשני דברים שיש לי פה. בעצם הולכות להיות שתי זוכות להגרלה. הפרס הראשון הולך להיות בעצם הבושם הזה של הפיץ' דילייט של ספרינג. יש לי כמה וכמה בשמים של ספרינג ואני מתה לבשמים של הבשמים שלהם, באמת נהדרים, אז זה בהחלט חתיכת פרס. ומי שזוכה בעצם בפרס השני יכולה לזכות בדבר המהמם הזה של הלין, שהוא פשוט נראה יוקרתי בטירוף. אז החלטתי שאני מגרילה לכם בספונטניות שני מוצרים מאוד מאוד שווים ומאוד מאוד מגניבים. אז הגרלה הולכת להיות רק ליוטיוב שלי. הדבר הכי שאתם צריכות לעשות זה בעצם להירשם לערוץ, לעשות לי thumbs up לסרטון, פשוט לרשום לי למטה שאתם רוצות להשתתף, וכמובן מה המייל שלכם, וזהו. אני כבר מודיעה לכם שהולכת לעלות אבל גם הגרלה נוספת בעמוד האינסטגרם שלי, גם לכבוד יום האהבה, כי זה יום שאני פשוט אמרתי לעצמי שאני רוצה לפנק אתכם. אז הולכת לעלות ביום שלישי הגרלה על עמוד האינסטגרם שלי, אז תוודאו גם שאתם שמה. בעצם כל הסרטון, מקווה שעבר לכם מצוין, נעימה וכיף, מקווה שנהנתם מהסרטון. אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, זה הזמן להירשם. תלחצו למטה על הכפתור האדום שקום הסאבסקרייב או להירשם כמנוי ותצטרפו למשפחה שלנו. מקווה שנתתי לכם רעיונות למתנות, מקווה שעזרתי לכל מי שהייתי צריכה, ומקווה שיהיה לכם את יום האהבה הכי שמח שיש והכי כיפי שיש, שתעשו חיים ותחשבו אפילו לבלות אותו עם חברות שלכם, כי חברות שלכם שמה וצריכים להעריך אותם וצריכים תמיד לפנק אותם, ואתם צריכות תמיד לתת אחת לשנייה ולהעריך אחת לשנייה, וזה לא צריך להיות ממובן מאליו. אז באמת, קחו את היום הזה בשנה, תצאו איתם, תהנו איתם ותעשו איתם חיים, כי מגיע לכם. חברות צריכים להעריך ואסור לנו לשכוח אותם. ונתראה בסרטון הבא. ביי!